הדבר היחידי שיבטל כל הצרות, כל האיסורים, כל המחלות, כל הבעיות, זה רק שיכבדו אחד לשני, הן להורים, הן לזקנים והן לחכם. שיקומו אנשים שיעשו אגודות ויעשו כנסים ואירועים על אהבת ישראל, על לאהוב כל יהודי. אין לנו דבר חשוב שלא יהיה לשון הרע, שלא יהיה שנאת חינם, שלא יהיה צער לאף אחד. למה לא צועקים על השנאת חינם? למה לא צועקים על לא תשנא את אחיך בלבבך, איסור דאורייתא? למה לא צועקים על הארת פנים? אם היה הארת פנים היו מכבדים צלם של האדם, כל אדם נברא בצלמו, היו מכבדים כל אדם, נותנים את הכבוד לזקנים, נותנים כבוד לאבא ואמא, נותנים כבוד לזקן, נותנים, רואים מבן, אריזל אומר בבן 60, במשנה, כתוב בן 60, במשנה פרק ה', במשנה כ"א, בן 60 לזקנה. את המנורת זהב של המהרש"ל, שמביא מדברי הרוקח על מעלת למנצח, שהרוקח אמר שאם שמים את זה על הפרוכת, יותר מכל מה ששמים, זה מציל כל בני העיירה ממגפות, כל המתפללים מצרות והזק. והדרך שלנו להאיר את פני המנורה ולפעול את הישועה ואת הניסים, זה לידי שאנחנו נאיר פנים לכל אחד ואחד. שכל יהודי יאיר פנים ליהודי לחברו, ולכל אחד הוא ממשיך את הצלם בשלמות, והוא מאיר את פני המנורה. על ידי שיש מאור פנים, ממשיכים שלמות ורחמים בעולם. אתה מאיר פנים, אתה מציל יהודים. המשמעות היא שהאור הזה צריך להאיר אצלנו, בפנים, בתוך הבית. ומשם האור הגנוז יצא החוצה. משמע שאם הוא יוצא לבחוץ, ובחוץ יש רוחות וליסטים, זה יראה על היעדר אור ועל החושך והקליפות שהוא גובר. הלימוד יהיה בתוך הבית ולא יצא החוצה, בשביל שהאור הגנוז יתפשט וישאר בתוך הבית, ומשם יצא החוצה. שורש הכבוד, בכבוד של הזקנים, של החכמים, של בית המקדש, בשורש כל הכבוד נמצא אור הגנוז. מתי שהאור הגנוז מתפשט, בשורשו יש כבוד. כמו שהסברנו שהעולם לא יכול להתקיים אם לא יהיה אור הגנוז, כמו שבזוהר פיקודי דף רשכ"ף ובזוהר תרומה דף קמ"ט. שהוא כמו זרע, אומר רבי שמעון, שהוא כאין זרע שמוציא פירות. עכשיו תעשו כבוד, זה 32. צלם זה עולה מספר 160. אלוה זה 86. אור הגנוז 278. לא יודע גם מתי אפשר לעשות עוד פעם שיעור. הקדוש ברוך הוא יברך את כולם, ייתן לכולם הרבה חיים טובים, בסייעתא דשמיא, בהצלחה בתורה, ושירבה כבוד השם ומלכותו בעולם ובכל העולם כולו. שיהיה לשם ברוך הוא נחת רוח, ושיבנה בית המקדש, ושיהיה גילוי מלכות ושמיא להשם ברוך הוא אדון השמיים והארץ, ושיהיה ניסים ונפלאות לכולם. ברוכים אתם לאדוני עושה שמיים וארץ. שנראה קולך מלאס אהבה ברק